ועבדי חלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו וימלא אחריי, והביא אותי אל הארץ אשר בשמה, וזרעו יורישנה. מה הייתה רוח אחרת של כלב? שהוא רצה לכבוש את הארץ. לא עשה חשבונות. זה לא פופולרי, יש בעיה דמוגרפית. העם לא איתנו. המרגלים, כולם, כל הגדולים האלה אמרו שזה לא בסדר. כלב אמר, לא, אני הולך על זה. עכשיו, למה? האם בגלל שכלב הוא אדם לאומני צר, שלא רואה ממטר את אומות העולם ואת הגדולים, או בגלל שהוא תופס את העיקר? הרבה פעמים אומרים דבר כזה, אתם יודעים, ארץ ישראל זה מאוד חשוב, אבל צריך לבדוק האם אנחנו לא פוגעים גם בעם ישראל. יש ביטויי חולשת אמונה כאלה, לפעמים שמושמעים. אומרים, תגיד, הרב, מה יותר חשוב, עם ישראל או ארץ ישראל? כשאני שומע את זה, על המקום זה מצלצל אצלי. יש פה איזו כפירה נסתרת. כן? כי זה לא שאתה רוצה את ארץ ישראל במקום עם ישראל. ארץ ישראל זה עם ישראל. אתם רוצים לקרוא לכם משהו במסכת סנהדרין בהקשר הזה. יש במסכת סנהדרין דיון. דף כ"ו עמוד א'. שבנה הווה דריש בתלסה רבבתה. מי זה שבנה? היה הסופר. היה סוכן המלך. היה כמו אדם בעל תפקיד גבוה בפקידות של חזקיהו מלך יהודה. שבנה. הווה דריש בתלסה רבבתה. היה דורש, היה מלמד תורה. היה לא רק פקיד גבוה אצל חזקיהו, הוא היה גם תלמיד חכם עצום. הוא היה מלמד 13 ריבו, כלומר, היו לו 130 אלף תלמידים. תחשבו כמה מנדטים זה. חזקיהו, מלך יהודה, גם הוא היה תלמיד חכם. הווה דריש בחצר רבבתה, היו לו רק 110 אלף תלמידים. למרות שהוא המלך, וזה כדאי להיות מקורב אליו, יש לו פחות תלמידים משבנה. כי עתה סנחריב וצר עלד ירושלם, כשסנחריב בא ועשה מצור על ירושלים, כתב שבנה פתקה שדה בגירה. שבנה שלח לו מכתב, כתב פתק, ושלח את זה עם חץ. שלח עם חץ מעבר לחומה. מה הוא כתב בפתקה? שבנה וסיעתו השלימו, חזקיה וסיעתו לא השלימו. כלומר, אני דווקא רוצה לעשות איתך שלום. אני מוכן לתת לך את ירושלים, כדי למנוע שפיכות דמים, פיקוח נפש, אתה חזק עליי. שולח לך פתק, שאני דווקא מוכן, זה רק חזקיה שעושה בעיות. מה כוונתו של שבנה? כשאתה תכבוש את ירושלים, אל תהרוג אותי, אנחנו החברים שלך. אני דווקא אמרתי שיבנה פיקוח נפש, צריך למסור. שנאמר, איך היהודים את הסיפור הזה? איפה זה כתוב? בתנך, לא כתוב בתנך. אז הוא אומר, כתוב, הגמרא. שנאמר, כי הנה הרשעים ידריכו קשת. כוננו חיצם על יתר. הווה כמסתפיה חזקיה. חזקיה התחיל לפחד. מה הפחד של חזקיה? אמר, דילמה חז ושלום, נתיה דעתה דקודשה בריחו ותרובה. אולי הקדוש ברוך הוא נוטה אחרי הרוב. כיוון דרובה ממסרה, אינו נמי ממסרה. כיוון שהרוב בעד מסירה, אסור להצטרף אליהם. במילים אחרות, עם ישראל יותר חשוב מארץ ישראל. אז אולי, נכון, ארץ ישראל זה מאוד חשוב, אבל כיוון שהרוב סובר שצריך למסור, אז אנחנו נלך איתם. כדי לא לפגוע באחדות של האומה, שלא יהיה קרע, כל מיני דברים. נכון? כתוב בגמרא שחזקיה העלה את האפשרות הזאת? כתוב. מה? כתוב. בא נביא ואמר לו, מי זה הנביא? ישעיהו. לא תאמרון קשר לכל אשר יאמר העם הזה קשר. כלומר, מסבירה הגמרא, קשר רשעים הוא, וקשר רשעים אינו מן המניין. לא עושים דברים כאלה. כלומר, מי שבעד מסירה, אל תחשיב אותו, הוא לא במניין. עכשיו, מאיפה הנביא יודע את זה? פשוט הוא קרא את הפסוק פה בפרשה שלנו. ועבדי, כלב, יען אשר הייתה רוח אחרת עמו. כתוב מפורש, תסתכל. ועבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי, ואביא אותי ולארץ אשר בשמה זרעו שם. מהו מילה אחריי?
שהוא לא אמר כיוון שרוב המרגלים בעד לא להילחם, אז אני אצטרף אליהם, כדי לא לעשות בלגן. הרב, לפני זה, יש שתי אפשרויות למה הוא לא אמר. או בגלל לאומניות יתר, או בגלל שהוא תופס את העיקר. לא, אז אם זה לאומניות יתר, אז זה לא שווה. אלא כנראה שהוא מבין את העיקר. הרי אם הקדוש ברוך הוא איתו. נכון? יש אחר כך המשך מזעזע. כן, על מה שקרה עם שבנה וכו'. אני אחסוך ממכם את זה. כן. סנהדרין, כף ו' עמוד א'. אדם אמר שכל מי שלא שתף פעולה, לא תיקן את חטא המרגלים. כן, מי שלא שתף פעולה, זה תיקון של חטא המרגלים.